קודם כל, אני נמצאת מול רציף 5, ואתם יכולים לראות מימיני עוד כמה חידות שהשאירה לנו מיוריאל סטריט ארט כאן, וגם בהמשך מסביב לשירותים. אגב, עוד שירותים למי שמעוניין, גם אלו נקיים בדרך כלל. אתם זוכרים שאמרנו שמכונת הזמן של דוקטור הוא היא טרדיס, והיא לא סתם, והיא נראית כמו תא טלפון, אבל לא תא טלפון אדום, כפי שאנחנו רגילים לראות בבריטניה, אלא תא טלפון כחול. מה הסיפור של תאי הטלפון הכחולים? ובכן, בתחילת המאה ה-20 היה בעיה בלונדון של אנס שהסתובב ואנס עלמות. על מנת לתפוס אותו, הציבו ברחבי לונדון כמה תאי טלפון כחולים, עם מנואלה, כאשר עלמה חשה מצוקה, היא נסגרת בתוך תא טלפון כזה, מתקשרת לשוטר והשוטר מגיע. ככה הצליחו לתפוס את האנס, תאי הטלפון האלה נעלמו בלונדון לבד מכמה, והתגלגלו לתודעה שלנו בתור מכונת הזמן של דוקטור הוא. והנה כאן, בלב התערוכה של חלל הזמן של הדוקטור, מופיעה דלת כחולה, ולידה פרצופים שממש יוצאים מן הקיר בתעתוע העין של האומנות אנה קוגן. והנה הדלת, שאם נציץ דרכה, נוכל לראות ניסים ונפלאות.